זה החדר של המלמד פה? תצלמו את החדר הזה. מגיעים לתוך חדר אחד, מוצאים שם קרמים, מוצאים שם וזלין פתוח, מוצאים שם פטיש שהיה בתוך ארון קטן. ממשיכים לחפש כי אחד מהאימהות היא מתעקשת, הבן שלי ראה מזרון אדום עולים לקומה למעלה, שזה קומת מחסן, אפילו אני לא ידעתי שיש קומה כזאת בגן הזה. זה המדרגות שעולים לקומה למעלה, איפה הרבה? היה מזמן. שיש שם כל מיני ארגזים של דפים, של חומר, של לא יודעת מה, של זבל גדול, ומוצאים שם את המזרון האדום ואת הגרזן שהילד תיאר. איזה רב, מי ייתן דין בחשבון על כל הילדים האלה שנזוגו? אל החדר האפל הזה הוא לקח את הילדים הרכים בני 5 ו-6 כדי ללמד אותם את אותיות האלף-בית. אבל את מה שהתרחש שם באמת, 15 הילדים הקטנים סיפרו בחדר החקירות. הוא אנס את הבן שלי. יעל עלתה עם משפחתה לישראל רק לפני שנה וחצי, כמה ימים לפני הפסח, בשיחה עם בנה, הוא מספר לה מה הרבי עושה לו בחדר לימוד האותיות בגן. אז אני אגיד לבן שלי, בוא לפה בחדר, ואנחנו מדברים. אני אומרת לו, אני האמא שלך, אני פה כל הזמן, שתפחותש. אני מגנה עליך. והוא אומר לי הכל, הכל הכל מה שהוא עושה לו. בן כמה הילד שלך? רק 5. יעל, שעולמה חרב עליה, לוקחת את בנה והולכת להגיש תלונה במשטרה. הילד נחקר, המורה נון נעצר. נון משמש מורה בכמה גני ילדים בירושלים. בחקירתו במשטרה הוא מודה כי הוא צופה בתכנים פדופיליים ונמשך לילדים. ולמרות כל זאת, השופט אוסר על פרסום שמו בהיעדר אינטרס ציבורי בלשונו. החלטה שפוגעת קשות באפשרות לאתר ילדים נוספים שאותם הוא מלמד. אם לא די בכך, המשטרה גם לא בודקת אם בגן ישנם ילדים נוספים שנפגעו, והנהלת המוסד החינוכי לא טורחת בכלל לעדכן את ההורים בחקירה המתנהלת. הייתי בלחץ, כתבתי בקבוצת וואטסאפ. ואלמלא יעל, שמהירה לספר על המקרה להורי הילדים בגן, ממדי הזוועה לא היו נחשפים. ישר קראתי לבן שלי, אמרתי את הצוירות שלא קרה לו כלום. התחלתי בצורה מאוד עדינה לשאול אותו איך בגן, ואז הוא התחיל בעצם לספר שהוא נוגע בהם על המכנסיים והוא מרביץ יותר חזק מהגננת והוא צועק יותר חזק מהגננת. ואז הוא אומר לי לגעת לו בגוף, לעשות נשיקות, לגעת. ואני אומר לו, יופי, כל הכבוד שאתה מספר לי, כל הכבוד, תגיד לי, אני רוצה להגיד את כל הפרטים האלה למשטרה. הוא אמר, אם אני לא יכול לספר, כי הוא יהרוג אותי. אם את אגיד לאמא שלך, אני שתוקחם לזו. אני ארוס לך את העיניים. ו... עם הפטיש. עם הפטיש. אמא, את יודעת, באמת העירה, פתאום נהיה לו תיקים בראש כזה. אני אומרת, לא, הגוף שלך רוצה לדבר ואתה לא, לא מספר. תנסה להגיד, אני לא אשפוט. הוא אומר לי, מה, את יודעת איזה דברים הוא עשה? הוא הכי אוהב אותי לעשות דברים. הרב הזה היה צועק עלינו, היה מרביץ לנו, הוא היה כזה אכזר. הוא אמר דברים ומושגים ששום ילד בעולם שלא חווה את זה, שלא לימדו אותו, הוא לא אמור לדעת את זה. את התיאורים המזעזעים של הילדים להוריהם בחרנו שלא לשדר. האוזן מסרבת לשמוע והלב מתקשה להכיל את החורבן והכאב שחווים האבות והאימהות כאן בחדר, שהתמימות נגזלה מילדיהם על ידי הרבה שחילל את גופם ונפשם. היום קרה שנשברתי, אני צריך להגיד את האמת, זה לא דבר פשוט, זה דבר מאוד קשה. יותר מ-15 תלונות הוגשו למשטרה, הילדים נחקרו, אבל מאז הם בבית, וההורים משווים למידע וסיוע. הילד שלי בבית, אני יודעת שגם שאר ההורים, הילדים שלהם בעצם נמצאים בבית. אני יכולה להגיד שאף אחד לא יצר איתי קשר, לא גורם משטרה, לא משרד החינוך, לא הגננות, שום גורם, פשוט שתיקה רועמת, ופשוט אחרי כל זה גם זרקו אותנו לכלבים.
הם מגיעים לפגישה בגן עם המפקחת מטעם הרשת יעל אלבז, ובמקומה מוצאים את הגננת שמסרבת להאמין לתלונות הילדים. אני עובד גם בתלמוד תורה, אין דבר כזה שכניס מיוחס על התלמוד תורה. בלי? בלי אישור. איך הוא התחיל ללמד פה בלי אישור אם היה לה תלונות? אני לא חוקרת משטרתית. אני לא יכולה לדעת, לא יודעת, אני לא יכולה לדעת. העבודה שלכם, לדעת. את שמעת אותו צורה? העבודה שלכם. על ילדים? לא בצורה... לפני חמש דקות אמרת שהוא צועק. בסדר, אבל לא בצורה מוגזמת, צועקת. מה אני צועקת, אז מה? למה אני צועקת? קחו את כולם, תרימו טלפון, תעשו גיבוש, תביאו איש מקצוע שיטפל בנו בנפש הפגועה שלי. אני כל אחת תשאלי אותו. אז השבועה לא ישנים, לא ישנים. אני לא שיחרתי אין ממני ככה. ההורים ששמעו מילדיהם על החדר הנורא שבו הרבי פגע בהם עולים לחפש אותו. זה החדר של המנהלת פה? תצלמו את החדר. הוא פריט. וזה היה מאיים על הילדים. אני מבקש ממשטרה לבוא לקחת פה DNA. אז הם מגלים לצדמתם שלמרות שחלפו שלושה שבועות, המשטרה לא ביקרה בזירת האירוע בחדר שבו הרב פגע לכאורה בכל כך הרבה ילדים ולא אספה ראיות. לסיפור שמצאתם עם הכיסא והגרזם והכל בתועד בטאבלט המשטרתי. יש לנו בקשה אחד למשטרה. כן. תמונות זה לא עדות. מה אתה רוצה? בבית משפט... אתה רוצה לקחת את הדברים מפה? לא אני. להצעה של השוטר שתשמעו עכשיו, גם אנחנו לא האמנו. טכנאי זיהוי... נסביר לאדוני, חלילה לא מתספים לך. נסביר לך שטכנאי זיהוי בלילה... לא יצא. אין לי בעיה, יש לי פה מישהו ברכב שיכול להרסיש את התביעות. עד המשרד שלי בבית וגן. בוא ניגע פה. ניקח את הדברים הספציפיים, הכיסא, את הגרזן הזה, את זה. בוא נחכו איתה. תיקח, כולנו נלך. מקובל עליכם, מספיק טוב. מקובל 100%. כפפה. לא, אתה הגרזן, עם שקית או מה? זה הבזלין ואת הפטישון. שימו כפפות, שימו כפפות. ההורים שילדיהם נפגעו מתבקשים להחליף את שוטרי המחלקה לזיהוי פלילי ולאסוף ולהביא את הראיות לחוקרים בעצמם. התנהלות מחפירה ובלתי נתפסת וספק אם היא קבילה בבית המשפט. אנחנו כמשפחה קרסנו לגמרי, כאילו הכל קורס לנו מול העיניים, הכל. אני לא אוכלת הרבה, אני לא ישנה רק שעתיים בלילה. אני רואה כמו פלאש בעיניים שלי. אני חושבת מה הוא עושה לו, מה הוא אמר לו, מה הוא עושה לו. אני, הראש שלי פה והדה שלי שם, ואני לא מסוגלת, אני לא מפוקסת בכלום, כלום. אני לא יודעת, זה השביט אותי ברמה שאי אפשר לתאר בכלל. אנחנו לא מתפקדים בעבודות כל היום. עסוקי בזה. לפני ארבעה ימים מסתיים גם מעצר הבית של נון, והוא מסתובב חופשי. בכמה ילדים הספיק לפגוע, בכמה עוד ייפגעו בעתיד, כשכל רשויות החוק והחינוך נרדמו בשמירה. השונות הן מאוד גדולות כלפי ההנהלה והצוות שלא ראו, כי הם איבדו את השמירה. כל הצוות, כל ההנהלה, וגם לבדוק את משרד החינוך. הם לא עשו את העבודה, הם לא בדקו, והם עשו עוול נוראי לילדים. הם צריכים כולם שאלוקים יסלח לי ושהם יסלחו לי לשבת בכלא. ממשטרת ישראל נמסר בתגובה, מיד עם קבלת התלונה במשטרה נפתחה חקירה שמתנהלת בימים אלו. בניגוד מוחלט לניתן, המשטרה התנגדה לאיסור פרסום זהותו של החשוד. במהלך החקירה נעשתה פנייה למעורבים וקיים קשר רציף איתם. הפעולות שבוצעו תפיסת הממצאים השונים בוצעה לצורך החקירתי בלבד וכדי לקדם את החקירה, כך המשטרה. עורך דינו של המורה מסר, אנו שמחים שהמשטרה קיבלה את טענותיו של מרשי ושחררה אותו לחופשי לאחר שהבינה שאין שחר לטענות נגדו. אריאלה שטרנבך, בתחקיר סיפרת על יותר מ-15 תלונות נגד המורה, נגד הרבי הזה. איך יכול להיות שהוא עדיין חופשי?
זה באמת לא יאומן, ויותר מזה, בגלל שהחקירה עדיין מתנהלת, אין שום גוף שמפקח עליו, על אף שהוא מודה, אני נמשך לקטינים, אנחנו בחדשות 13 החלטנו שמחר ניגש לבית המשפט, נבקש להתיר את שמו לפרסום, גם כדי להגיע לתלונות נוספות, כי אנחנו יודעים שהוא עבד במוסדות נוספים, ובעיקר כדי להזהיר את הציבור מפניו. אריאלה, תודה רבה לך.